שבוע טוב לכולם. יש הרבה אנשים שהמצב הכלכלי והנפשי שלהם הוא מאוד מאוד קשה. אז א', אפשר לקרב אותם ולחמם את ליבם, ולא להסתכל איזה עבירות הוא עשה, או זה הפוך בדיוק. הרי בכל יהודי יש נפש אלוקית ונפש בהמית. אז לראות רק את הנפש האלוקית של הבן אדם השני. כמו שברוריה אמרה, לרבי מאיר בעל הנס, היה לו שכנים שהציקו לו, רשעים, לרבי מאיר בעל הנס. אז הוא רצה לתת להם איזה ברכה שיחליפו עולם. ואם הוא היה מברך אותם, הם באותו רגע זה היה קורה. אז אשתו אמרה לו, מה פתאום? ברוריה, אתם יודעים מי הייתה ברוריה? ברוריה הייתה לומדת כל יום 300 דפי גמרא. ברוריה, כל יום למדה 300 דפי גמרא. ואני לא יודע, בכל כפר חבד היום, שיש פה תלמידי חכמים עצומים שיושבים ולומדים ברגע זה בכמה ישיבות, אם כולם למדו היום, כולם ביחד, אני לא יודע אם למדו היום 300 דפי גמרא. והיא הייתה לומדת לבד, אז מה היא אמרה לו? איתם הוא חטאים מן הארץ ולא חוטאים. איתם הוא חטאים מן הארץ ולא חוטאים. זאת אומרת, ואז הוא שמע בקולה, והתפלל עליהם, והם חזרו בתשובה. עכשיו, לענייננו, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות שליח של הרבה, שהיום זה יום קבלת הנשיאות שלו של 70 שנה. ואתה מגיע לאיזה מקום, דוגמה, אז להציע ליהודי להניח תפילים. רוצה, רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אין שום כפייה, הכל ברצון. וכשהיינו קצין במשטרה, ככה עשינו. היינו הולכים ליהודי, רוצה להניח תפילים? כן, לא רוצה, לא צריך. כשהיינו הולכים למילואים, אני אספר לך סיפור אמיתי. זה מילואים שהיו לפני כמעט 30 שנה היה, כמעט. היינו בבית לחם, והגיע מחבל וירה משני מטר בחייל שלנו עם אקדח בפרצוף. הרג אותו. וזה היה, כל היה מצולם, כל היה מצולם. ואנחנו הגענו מהר, א', תפסנו את הצלם של הטלוויזיה הזרה, זה היה מתוכנן עם הטלוויזיה הזרה שיצולם. ובעקבות מה שתפסנו אותו, אז אחרי זה נתפסו המחבלים, כי זה צולם, מי ירה בו. לא נכנס פה לפרטים בכל מקרה. אבל היה שם התפרויות שאין לשער. ואז הייתי מניח תפילין, הייתי מגיע שם ליד הדגל, ומניח תפילין, היה אותנו שהיינו, אני הייתי ממם של מחלקת סיור של שריון, תפסנו את הקו של בית לחם, אבל נתנו לנו תגבור, פלוגת צנחנים סדירה. והייתי עומד ליד הדגל והצנחנים היו מניחים תפילין. הייתי, מי שרוצה, לא הכרחתי אף אחד, עמדתי שם, מי שרוצה, הניח. עכשיו הגיע חייל שלא הניח בחיים שלו תפילין, והניח תפילין, וכשהוא חזר, הוא אומר לי, אתה הצלת לי את החיים, איך? הוא הניח תפילין באותו יום פעם ראשונה בחיים שלו, והלכו לפזר התפרעויות, והוא שם כסדה על הראש, וזרקו לו בלוק מכמה קומות מלמעלה, על הראש שלו, וזה פגע בכסדה, והוא ניצל. הוא אומר לי, אם אני לא הייתי מניח תפילין באותו יום, לא הייתי ניצל. הוא אמר את זה, בן אדם לא שומר תורה ומצוות, לא שום דבר. אז מה שאנחנו, ואנשים צריכות לעשות, דבר עם אנשים האחרות, על טהרת המשפחה, ולדבר על הדלקת נרות שבת, שני סיפורים אספר לכם בשביל שתבינו את הדבר הזה. אחד, גברת אחת שהייתה, איתי יחד במשטרה, אתה גר על ידי. לא שומרת תורה ומצוות בכלל. ובעלה היה בצבא קבע. באתי אליה פעם אחת ואמרתי לה, היא הייתה עובדת באותה מחלקה שאני, באותו אגף שאני עבדתי.
קומה 6 במטה הארצי של המשטרה. אז אמרתי לה, בואי תדליקי, קוראים לה אסתי. אסתי דרי. אמרתי לה, בואי תדליקי נרות שבת. אז היא אמרה לי, מה אתה מדבר? אחרי זה אני מדליקה את הטלוויזיה. אז אם הייתי חרדי ואומר לה, ואני חרדי, והייתי אומר לה, לא, טלוויזיה, לא, השתגעת, מה פתאום? לא, לא, לא אמרתי לה. אמרתי לה, לא דיברנו על טלוויזיה. דיברנו על נרות שבת, בואי תדליקי נרות שבת. לא דיברתי איתה על טלוויזיה. והתחילה להדליק נרות שבת. התחילה להדליק נרות שבת. מה הנרות שבת האלה הביאו? את כל השבת. הנרות שבת האלה הביאו את שבעלה חזר בתשובה, שהילדים שלה חזרו בתשובה ושמה אותם במוסדות דתיים וכו' וכו'. הכל התחיל מנרות שבת. אבל אם הייתי אומר לה, טלוויזיה לא, לא היה קורה כלום. לא נרות ולא תשובה ולא כלום. אז הנקודה היא שצריך לבקש מהיהודים בדרכי הדרכי נועם, כל נתיבותי השלום, צריך לבקש מהם לעשות מצווה מעשית, ולא להתבייש. לא להתבייש. אני אספר לכם עוד סיפור. היה מישהו שהיה פסיכולוג של המשטרה, לא ראיתי אותו אולי כבר 30 שנה או יותר. לא היה שומר תורה ומצוות בכלל, והיה לו ילד מאוד, היה פסיכולוג של מחלקת חבלה במשטרה. הוא היה, הייתי בא לדבר איתו וזה וכו' וכו'. כל פעם הייתי אומר לו, בוא להניח תפילין. הוא אמר לי, לא, תפילין לא. ככה המון המון, אולי שנים, הייתי אומר לו, בוא להניח תפילין, לא, תפילין לא. והיינו חברים טובים. ואז יום אחד ירדתי במטה הארצי לבית כנסת של המשטרה, פתחתי את ארון הקודש, ואמרתי לקדוש ברוך הוא על הספרי תורה, אני יותר לא מבקש ממנו להניח תפילין. סגרתי את ארון הקודש, ועליתי אליו, מהבית כנסת עליתי לחדר שלו. ואז הוא אומר לי, אתה יודע, החלטתי לקנות תפילין. מה אתה לומד מהסיפור הזה? דבר ראשון, מי אתה שתגיד לקדוש ברוך הוא, אני מדבר על עצמי. מי אתה שתגיד לקדוש ברוך הוא שאתה יותר לא תגיד לבנד, ליהודי להניח תפילין? המשימה שלך להגיד ליהודים להניח תפילין. כן הצלחת, לא הצלחת, לא עליך המלאכה לגמור. הצלחת מה טוב, לא הצלחת גם מה טוב. ומה העובדה? העובדה שהעבודה של שנים תיקלתה, מתי בדיוק שאני נשברתי, זה תפס. באותו רגע שאני נשברתי, זה תפס. ומה הסיפור בזה? הסיפור בזה הוא שהיה גוי, שאברהם אבינו עבד עליו 4 שנים כדי לגייר אותו. לא הצליח. הראש לו היה כמו חתכת קרש. לא הולך כלום, לא זז, שום דבר, לא זז. אז אברהם אבינו שילח אותו, ואז התגלה אליו, על אברהם אבינו, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אברהם אבינו, למה שלחת אותו? אז הוא אומר, אני מנסה 4 שנים לעבוד עליו שיתגייר, ועם הקיר יותר קל לדבר מאשר איתו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, בן כמה הבן אדם הזה? ואברהם אבינו אמר, אני עבדתי עליו 4 שנים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בן כמה הבן אדם הזה? אברהם אבינו אומר, לא יודע. אז הוא אומר, הוא בן 40 שנה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני סובל אותו 40 שנה. 40 שנה אני סובל אותו, אתה לא סבלת אותו, אתה לא הצלחת 4 שנים. כתוב במדרש שאברהם אבינו עשה מאמץ עצום כדי לגלות אותו, ולהמשיך לעבוד עליו, בסופו של דבר זה הצליח. אז מי אני שאני אגיד לקדוש ברוך הוא שאני יותר לא מניח תפילין ליהודי, או מנסה? מה? עוד אומר את זה בתוך ארון הקודש. התפקיד שלנו זה לעשות. אם תצליח או לא תצליח, זה לא העסק שלנו. עכשיו, לעניין של טהרת המשפחה. כבר סיפרתי לכם. שהחפץ חיים, זכר צדיק קדוש ברוך הוא,
היה, פעם אחת הלך ליער, והתלמידים עקבו אחריו, והוא עשה עיגול באדמה, ואמר לקדוש ברוך הוא שהוא שואל אותו איזה שאלה, נכנס לתוך העיגול כמו חוני המעגל, ואם הקדוש ברוך הוא לא עונה לו, הוא לא חוזר לישיבה בערב. ובערב הוא היה בישיבה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ענה לו. אז החפץ חיים הזה אומר ככה, שהוא מקנה בחלק לעולם הבא, של יהודי או יהודיה אחת, שיצליח לשכנע יהודי או יהודיה אחת, לשמור טהרת המשפחה. חפץ חיים, קודש הקודשים, היה הוא מקנה בחלק לעולם הבא, של יהודי אחד או יהודיה אחת, שהצליחו לשכנע יהודי או יהודיה אחת, בעניין של טהרת המשפחה. ותדעו לכם שהעולם מוכן, ורק יש נשים, רק דבר איתם יתחילו לשמור טהרת המשפחה. רק דבר איתם יתחילו לשמור טהרת המשפחה. אז איפה הבעיה? בי, שאני לא מדבר. בי הבעיה. הבעיה היא בי. אני צריך לדבר עם אנשים שלא שומרי תורה ומצוות על תפילין, אבל לא להגיד להם שני דברים. לא להגיד להם גם תפילין, גם צדקה. לא להגיד להם גם דבר אחד. או שאם זה נשים, אז לדבר איתם או על הדלקת נר שבת. לוקח 15 שניות לוקח להדליק נר של שבת, אבל לדייק בשעות. לוקח 15 שניות להדליק נר. זהו. או נר או טהרת המשפחה, לא שניהם ביחד. ולא, אם זה תפילין, אז לא תפילין וצדקה או כשרות או זה. אתה יכול לדבר על מה שאתה רוצה, אבל רק דבר אחד לבקש מהיהודי, לא שני דברים. רק דבר אחד לבקש, לא לבקש שני דברים מהיהודי. ואת זה לימד אותי מישהו, רבי שמעון הצדיק, שיש אומרים שהוא היה מלמד וב. גם רב שמעון פרידמן, שפעם כתבו לרבי, רב שמעון פרידמן, אז הרבי כתב רב שמעון הצדיק, פעמיים. הרבי בכבודו ועצמו. אנחנו נמצאים היום ביוד שבט, יוד א' שבט, שזה יום קבלת הנשיאות של הרבי, זה בדיוק 70 שנה לקבלת הנשיאות. אני אספר לכם כמה מעשים מהרבי, מעשים קטנים שהם גדולים מאוד. לפני בין 12 ל-15 שנה, טסתי מניו יורק לארץ, היות ואנחנו, קשה לנו לשבת במושב רגיל במטוס, בדרך כלל הייתי יושב, הרבה פעמים ישבתי באקזיט, במעבר. וישב לידי יהודי, שהוא מהקהילה הסורית בניו יורק. הוא מהקהילה הסורית בניו יורק. הסיפור שקרה הוא היה 28 שנה לפני זה. לא, היום זה, מהיום זה כבר מעל 30 שנה מהיום. זאת אומרת שמאז הסיפור זה היה 28, זה הרבה מעל 30 שנה, הוא היה, זה 20 שנה, הסיפור היה 20 שנה מהרגע שישבתי לידו במטוס קודם, ומאז עבר כבר עוד 15 שנה, זאת אומרת אנחנו מדברים היום על לפני כ-35 שנה. הוא היה ילד בן 8, ככה הוא מספר לי, היה ילד בן 8, והיה כינוס ילדים ב-770 אצל הרבי, היה למעלה מ-10,000 ילדים, ואתם יודעים שבכינוס ילדים בחב"ד אומרים את 12 הפסוקים שהרבי קבע, שהרבי בחר שאותם אומרים, ובוחרים 12 ילדים, וילד אומר את הפסוק, מתחילים מתורה ציווה לנו משה, והילד אומר תורה וכל הקהל, והרבי אומרים תורה ציווה ציווה. והילד הזה שישב לידי במטוס 20 שנה אחרי זה, אז הוא היה אחד מה-12 ילדים שהוא נבחר להגיד אחד הפסוקים.
עכשיו לא יודע מה קרה שם, גם הוא לא יודע מה קרה שם, הוא הגיע הפסוק שלו, ובמקום להגיד את לקרוא לו להגיד את הפסוק באיזה טעות, קראו לאיזה ילד אחר, ועלה ילד אחר, ואמר את הפסוק. אז איזה הרגשה היה לילד הזה? היה לו הרגשה נוראית, שהוא נבחר בתוך 10,000 ילגים להגיד פסוק, ולא קראו לו. טוב, והרבי עומד שם ואומר את הפסוקים עם כולם, ואיך שהילד הזה מסיים להגיד את הפסוק, הרבי מסמן לרב שירגן את הכינוס של הילדים, הוא מסמן לו לעצור, בתוך 10,000 ילדים שיושבים בעולם, הרבי מצביע עליו, ומסמן לו בוא, תעלה, תוך 10,000 ילדים, ואף אחד לא אמר לו מי הילד. הילד מסמן, הרבי מסמן על הילד, אומר לו בוא תעלה, ואומר לו להגיד את הפסוק, למרות שכבר אמרו את הפסוק הזה. הרבי אומר לו, תגיד את הפסוק. מה לומדים מהסיפור הזה? איזה רגישות של הרבי לרגשות של ילד. תארו לכם מה היה קורה אם הילד לא היה אומר את הפסוק. אז מה הוא היה זוכר? מה הילד הזה היה זוכר? הוא לי את הסיפור הזה סיפר 20 שנה אחרי זה. אז הוא היה מספר לי שאיזה פיקשוש, אני פספסתי את להגיד את הפסוק. תראו, הרבי לא חס על רוח הקודש שלו, כי הצדיקים הם בדרך כלל מסתירים את רוח הקודש. הצדיקים הם מסתירים את רוח הקודש. הרבי לא חס על רוח הקודש שלו, וברוח הקודש גלויה מול 10,000 ילדים ועוד הרבה מדריכים ורבנים שהיו שם, הרבי לא חס על רוח הקודש שלו, מצביע על ילד בתוך קהל של 10,000 איש, אומר לו בוא, בשביל שהילד לא יהיה לו עוגמת נפש. תראו איזה רגישות של הרבי, איזה רגישות. הילד הזה 20 שנה אחרי זה סיפר לי את הסיפור הזה. מה אנחנו לומדים מזה? מה ההתבוננות בזה שלנו? האם גם אנחנו ככה יש לנו רגישות לילד שאנחנו לא מכירים? האם גם אנחנו יש לנו כזאת רגישות לכל יהודי בעולם? האם גם אנחנו יש לנו כזאת רגישות לאישה שלי, לבעל שלי? האם גם לנו יש כזאת רגישות כמו לרבי? או שלפעמים משתלט עלינו הישות שלי, הגייבה שלי, ואני מתפוצץ על אשתי, על הילדים, על החברים, על זה. איזה רגישות של הרבי, איזה רגישות, שילד יהודי לא ייפגע. הילד הזה היה זוכר את זה לנצח, אם לא היו קוראים לו. וכשקראו לו הרבי, הוא זוכר את זה לנצח שכן קראו לו. איזה רגישות לרגשות של יהודי. אז מה הלימוד בשבילנו? וזה סך הכל כאילו סיפור קטן. סיפור קטן. אז מה הלימוד בשבילנו? שגם לשאלה שלך, אריאל, בתחילת השיעור, במה אנחנו צריכים להתחזק? ברגישות ליהודי השני. ברגישות ליהודי השני. בזה אנחנו צריכים להתחזק. לא לפגוע ביהודי אחר, בשום אופן, אפילו אם זה יעלה במצווה שאני צריך לעשות. לחטוף ליהודי מצווה אחרת אם הוא ייפגע. זה הסיפור פה. איזה רגישות לא לפגוע ביהודי, ואיפה אנחנו ואיפה זה? כל אחד יתבונן על עצמו, אני לא מכיר אתכם. כל אחד יתבונן על עצמו, האם הוא כל כך זהיר שלא לפגוע ביהודי אחר? האם הוא כל כך זהיר שלא לפגוע ביהודי אחר? אדם יתבונן, אדם יתבונן. איפה אני מונח? מכזה סיפור של הרבי, כמה הוראה לחיים לומדים, כמה הוראה לחיים לומדים. מסיפור כזה קטנצ'יק, סיפור ענק,
כמה הוראה לחיים לומדים. אני אספר לכם עוד סיפור. הייתה גברת, היא כבר נפטרה, זכרונה לברכה, שהיא הייתה בעלת תשובה ובעלה לא. והיא הייתה מגיעה לדולרים של הרבה כל יום ראשון. כל יום ראשון היא הייתה מגיעה. והיא הייתה בעלת תשובה ולא היה לה ילדים. שנים לא היה לה ילדים. והיא הייתה מבקשת רק דבר אחד מהרבה. היא הייתה מבקשת ילדים. למה? כי גם בעלת תשובה, והיא והבעל שלה בראש שונה לחלוטין, וגם אין לה ילדים. ועוד דבר, לא עלינו, היא קיבלה את המחלה הידועה שמקבלים עליה כימותרפיה, או הקרנות, לא עלינו. אבל לא ביקשה רפואה שלמה, היא ביקשה ילדים. עכשיו, בדיוק התארחתי שם אצל חגית והרצל בורחוב, שהיו גרים בקנרסי, ניו יורק. התארחתי אצלהם, והם היו חברים שלהם, של חגית והרצל. עכשיו, הגברת הזאת עברה אצל הרבה בדולרים, והיא הייתה עוברת כל שבוע, היה לה, אני חושב, מאות דולרים של הרבה, מאות. כל פעם היא מבקשת מהרבה ברכה לילדים, והרבה נותן לה $2, אומר לה, אחד עבור בעלך, אחד עבורך. המון, שנים. ובאותו פעם שהייתי שם, אצל הרבה, אז הרבה נתן לה $3, והרבה אמר לה, עבור כל המשפחה. והיא יצאה החוצה כמו רוח שערה. והבן אדם הראשון שהכירה בחוץ, זה היה אותי, כי כמו שאמרת לכם, הייתי חבר של חברים שלהם, שהתארחתי אצלהם, והיא באה מספרת לי תמיד, הרבה נותן לי $2, אומר אחד לך, אחד עבור בעלך, ועכשיו הרבה נתן לי $3, ואמר עבור כל המשפחה. מה הוא מתכוון? אז אמרתי לה שבעזרת השם המשפחה תגדל, זאת אומרת שיהיה לה ילדים. אני לא רצתה לשמוע את זה ממני, רצתה לשמוע את זה מהרבה. אז יום ראשון שבוע הבא, היא עמדה בתור, וכשהיא הגיעה לרבה, אז אתם יודעים שהיו כאלה, גם בגברים וגם בנשים, היו כאלה שהתפקיד שלהם הוא להזרים את התור. למעלה, כשאני עמדתי בתור אצל הרבה, התחיל התור בסביבות 11, אני ב-5 הגעתי לרבה, זאת אומרת שהרבה כבר עמד 6 שעות על הרגליים שלו, יהודי מעל גיל 90, ואחריי עוד היו אלפים, 6 שעות של תור של מעל 10,000 איש, ואני הגעתי אחרי 6 שעות לרבה, ואחריי עוד היו אלפים. מי שמכיר את 770, אתם יודעים מאיפה היה התור? התור התחיל מיוניון, קינגסטון, ואיסטר פארקווי, וזה רק התור של ולתוך 770, לאורך כל הבית כנסת ועולים למעלה, וזה רק התור של הגברים, והתור של האנשים עומד על כל איסטר פארקווי. איזה תור, ואני אחרי 6 שעות הגעתי לרבה, ועוד אחריי אלפים. אז היו היו כאלה גבאים שהתפקיד שלהם להריץ את העסק. כך דולר וסע הלאה. וממש דחפו, ואפילו משכו וכו'. אז בשבוע הזה שהיא באה, אז הגברת הזאת שחרית על התור, אומרת לה, גברת, את כבר היית פה היום, וזה לא נכון. היא חשבה שהיא באה פעם שנייה, היא לא באה פעם שנייה, היא באה, זה פעם ראשונה. תפסה אותה בצווארון, עיפה אותה החוצה, בלי לקבל שום דולר מהרבה. אבל מה היא כן קיבלה? אותו שנה היא נפקדה, וברוך השם נולד לה בת, ואחרי זה עוד בת,
והמחלה, בלי שהיא ביקשה מהרבי, המחלה עברה לכמעט 30 שנה. אחרי כעבור בערך 30 שנה, חזרה המחלה וכולי. אבל תבינו, תבינו איזה אהבת ישראל של הרבי. איזה אהבת ישראל. אז כמה אנחנו צריכים ללמוד מהרבי אהבת ישראל? כמה, כמה, כמה? כמה להיזהר לא לפגוע ביהודי אחר? אנחנו זהירים בזה? כמה להיזהר לא לפגוע ביהודי אחר? לא לזרוק מילים ולא לזרוק פרצופים. זה מה שאנחנו צריכים להתגבר עכשיו. להתגבר באחדות, להתגבר באחדות ולהתגבר באהבת ישראל מושלמת. להתגבר, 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 להתגבר. להתגבר. לא לפגוע ביהודי אחר בשום אופן. לא לפגוע ביהודי אחר, ואם פגענו, לבקש סליחה. לא להפעיל את הישות שלנו מול יהודי אחר. לא להפעיל את הישות שלנו מול יהודי אחר. כבר אמרתי לכם, מי השם בכל המלחמות בעולם וכו'? אני. אני הפרטי של כל אחד, הישות הפרטית שלו, מוכנים לרצוח, מוכנים להילחם, מלחמות עולם, הישות, והוא רוצה לי למשול, אז מיליונים נהרגים. זה ישות. ספר מהרבי הריאץ, למרות שדיברנו מזה אתמול בערב, מי שהיה. היה לרבי הריאץ, היה לו מזכיר, הרב פייגין. הרב פייגין היה עובד יומם ולילה. הרבי הריאץ, הרבי הקודם, הוא היה הנשיא, הוא היה משיח בן יוסף, שבדור של אחד הדורות הכי קשים שהיו באי פעם בעם ישראל. והיה... לא על אף אחד בישראל, היה את החורבן בית ראשון, חורבן בית שני, והיה את השואה. אלה שלושת השיאים הכי גרועים של עם ישראל. בזמן השואה היה, עם הנאצים היה את השואה, כל הארצות היה את השואה ואת המלחמה, וברוסיה היה חוץ ממלחמה ושואה למי שנפל לידיים של הנאצים, כי היו שטחים שהיו של רוסיה שנפלו בידי הגרמנים עם אחשמם, היה את הבולשוויקים שנלחמו נגד היהדות. היה את הבולשוויקים שנלחמו נגד היהדות. והיו, מישהו היה מלמד א' ב', היו שולחים אותו, או הורגים אותו, או שולחים אותו לסיביר. ומועלים היו הורגים אותם. זו הסיבה שרובה דרובה של יהדות רוסיה לא היה להם בריתות מילה. למשל הרב חנן שגלוב, דרך צדיק לברכה, הוא היה מועל ברוסיה, והאין כבדה בבילורוסיה תפסו אותו, זה לא אין כבדה אפילו, זה היה גפאו, תפסו אותו, אבל זה הכל אותו דבר, זה, מזה נהיה אין כבדה ומזה נהיה קגבה, והיום אפילו אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה הכל אותו דבר, זה הקשה משתנה. אז הם תפסו אותו, הביאו אותו למשרדים שלהם, עשו לו משפט על זה שהוא היה מלמד ועל זה שהוא היה מועל, הוציאו אותו לחצר וירו בו. אשתו הייתה אז אלמנה צעירה, והיה לה כמה ילדים קטנים, כשהיא נפטרה לפני כמה שנים, היא נפטרה, אין 10 שנים אפילו לפטירה שלה, מעל גיל 100, היו לה 900 צאצאים לאלמנה הזאת. 900 צאצאים. שרצחו את הבעל שלה שהיא הייתה צעירונת. היו לה כמה ילדים קטנים. צעירונת. 900 צאצאים מהאלמנה הזאת. אז מי ניצח? סטלין ימח שמו? או היהודים, בזכות יהודים צדקניות, נגאלו ועתידים להיגאל. אז הרבי הריאץ הוא היה...
הרבה שלה, הוא היה המשיח של בן יוסף של, של התקופה הזאת, הנוראית הזאת. אז המזכיר שלו היה רב פייגין. רב פייגין פעם בכה לרבה הרייץ ואמר לו, רבה, אני רוצה ללמוד כל יום חצי שעה חסידות. אז הרבה הרייץ התחיל לפקוט איתו ביחד ואמר לו, מאיפה ניתן לך חצי שעה חסידות כל יום? במקום הזה הרגו את המלמד, צריך לשלוח מלמד אחר. במקום הזה סגרו את המקווה, אז צריך לשלוח, צריך לבנות מקווה אחר. במקום הזה סגרו את הבית כנסת, אז צריך לפתוח בית כנסת אחר. מאיפה אני אתן לך חצי שעה ביום ללמוד חסידות? אין זמן ללמוד, צריך לבנות, לבנות, לבנות את היהדות, לבנות את היהדות. אז אם אתם שואלים אותי איך עוצרים את המגפה, אז אני עונה לכם. צריך לבנות את היהדות. וסיפרתי אתמול, אבל מי שלא שמע, ויש פה כמה שלא שמעו, אחד בא לרבא, והרבא שלח אותו לשליחות באיזה מדינה נידחת, נידחת, נידחת. אז הוא אומר לרבא, רבא, אתה שולח אותי למקום שאין שם בית כנסת. אז הרבא אומר, נכון, אתה תבנה. אז הוא אומר לרבא, רבא, אין שם מקווה, איפה אשתי תטבול? רבא אומר, נכון, אתה תבנה. הוא אומר, רבא, אין שם תלמוד תורה, איפה הילדים שלי ילמדו? הוא אומר לו, רבא, נכון, אתה תבנה. רבא, אין שם כשרות, אז הרבא אומר לו, נכון, אתה תבנה. הבנתם? הבנתם מה צריך לעשות? זה מה שצריך לעשות. אז אדם לא יגיד מי אני, מה אני, מה זה מי אני, מה אני, זה נכון שאתה מי אני, מה אני, נכון שאנחנו כלום בריבוע, נכון שאנחנו אפס המוחלט, נכון? אנחנו בהחלט אפס המוחלט, אבל הרבה הוא הממוצע המחבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, הרבה הוא זה שפועל, אנחנו סך הכל הכפפה, אז הכפפה אין לה שום, אין לה שום רצון או ידיעה עצמית. הכפפה עושה מה שהיד מכוונת. אנחנו סך הכל כפפה של הרבה, וצריכים להקים את היהדות בכל מקום שהוא, ולא משנה איפה אתה גר. זה בכלל לא חשוב איפה אתה גר, צריך להקים את היהדות. הנה, אנחנו סך הכל כפפה של הרבה. רק כפפה. אז הכפפה רוצה, היד רוצה לעשות ככה, אז היא עושה ככה, היא רוצה לעשות ככה, היא עושה ככה. אנחנו סך הכל כפפה של הרבה. וצריכים להיות בשמחה עצומה שאנחנו כפפה של הרבה. אז אדם לא יגיד מי אני, מה אני, מה הכוח שלי, באמת אין לך כוח. אין לך כוח, אין לך כוח, שום כוח אין לך. אלא שהרבה רוצה שאתה תהיה השליח שלו, אז תן תודה לשם יתברך, שזכית להיות שליח, ולעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא דרך הרבה. ותראו, השתבח שמולד, מיליונים קשורים לרבה. אתם יודעים שעכשיו נפטר מישהו שהיה חבר שלי טוב בצרפת. למי הוא פתח אגרות קודש? לסרקוזי, מי זה היה סרקוזי? הוא היה ראש עיר. והוא היה מאוד, כל מה שבית חבד שלו, שאצלו ביקש, הוא היה נותן לו. הוא היה נותן לו כל דבר. בעיר קתולית לחלוטין, הוא נתן לו להדליק חנוכיה, והוא פתח לו אגרות קודש, ונפתח שהוא יהיה הנשיא, סרקוזי. הרי, ואז סרקוזי, מאז כל פעם היה פותח אגרות קודש, ואיזה כיפה הוא שם על הראש, סרקוזי? גוי. בשעת שצילמו אותו עם השליח, שם כיפה יחי, שם כיפה, גוי, נשיא צרפת, והוא אמר שהוא נבחר בזכות הרבה, להיות הנשיא. והשליח השפיע עליו, להפיד 7 מצוות בני נוח. אתם מבינים? שמעתם על לך ולנסה בפולין? אחרי המהפך, אחרי שהיה קומוניזם שם, שהתחיל דמוקרטיה, לך ולנסה היה
היה הנשיא. מי הוא אמר שבזכות מי הוא נבחר לנשיא? בזכות הרבי מלובביץ'. גוי! גוי שנבחר לנשיא פולין, עשרות מיליונים גרים שם. הוא אומר שהוא נבחר בזכות הרבי מלובביץ'. זה, אפשר לבדוק את זה. אלה דברים שמופיעים באינטרנט. נשיא בוליביה בדרום אמריקה, בזכות מי הוא אומר? בזכות הרבי הוא אומר שהוא נהיה נשיא. אתם מבינים מה שהרבי פועל בעולם? אתם יודעים שמי הנשיא ריגן עד היום כל הנשיאים, יש יום חינוך בכל ארצות הברית בי"א ניסן היום הולדת של הרבי, יום חינוך לכל הגויים באמריקה, כשאבא של אשתי, זיכרונו לברכה, עוד היה חי, הוא הביא לנו פעם עיתון מאמריקה, שני דפים, אני יודע, בניו יורק טיימס הזה, מטעם הממשלה האמריקאית, יום חינוך לכל האמריקאים ביום הולדת של הרבי, וזה חוק פדרלי בארצות הברית, וכל נשיא ממשיך את זה, מן הנשיא ריגן עד היום, בי"א ניסן, יום חינוך לכל האמריקאים. אתם מבינים מי זה הרבי? ועם כל זה אין לנו שמץ של מושג מי זה הרבי, אין לנו אפילו תפיסה הכי קטנה במי זה הרבי. יש לו השפעה על כל העולם, על גויים ועל יהודים. חוק ביום הולדת, חוק פדרלי על היום הולדת של הרבי לכל הגויים בארצות הברית, יום חינוך. ביום הולדת של הרבי, חוק פדרלי. הנה מה שמדברים פה. טוב, היות ואנחנו נותנים שיעור בצבא, אז עכשיו זה הזמן שצריכים לעצור, אז אנחנו נעצור פה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגאלנו מחדש, תכף מיד, ממש עכשיו, והקדוש ברוך הוא יעצור ברוב ברכותיו, יעצור את המגפה מעבור ישראל, וימלא משאלות לבכם לטובה, ולברכה, אך טוב החסד כל ימי חייך, כל ימי חייך. אמן ואמן, תודה רבה.